לפני 12 שנה, לפני שעליתי לארצות הברית, עברתי פה ניתוח קיצור קיבה. הייתי שמנה מאוד. ועברתי את זה בבית החולים סורוקה באר שבע. והניתוח לצערי הרב לא הצליח, לא יכלתי לרדת במשקל. אחרי שנה, אחרי שעשיתי את הניתוח, נסעתי לארצות הברית, ושם התגוררתי, שם התחתנתי, והבאתי ילדים. לפני 3 שנים הרגשתי קצת כאבים בקיבה. אז הלכתי לרופא לראות מה הבעיה שלי בקיבה, ואז הוא אמר לי שהניתוח שעשו לי בארצות הברית, בישראל, הקליפסים נפתחו. הרגשתי כמו דקירות, כמו משהו כואב בקיבה. הוא אמר לי, את יכולה לתקן את זה, לא תהיה שום בעיה, אם את רוצה. טוב, הלכתי למומחים, אמרו לי שאין שום בעיה לתקן את הקיבה, את הניתוח החוזר, וקבעו לי תאריך לניתוח. רק לפני שהוא קבע לי את התאריך לניתוח הרופא, הוא אמר לי, אני מעדיף לעשות את זה עם חבר שלי טוב, שהוא מומחה גם כן באחד הניתוחים, בגלל שזה ניתוח שני ולא ראשון. קבעו לי תאריך ל-14 לינואר 1998. וככה היה הסיפור התחיל. הלכתי לבית חולים, השפזו אותי, ועברתי את הניתוח בתאריך הזה, כמו שאמרתי, ב-14 לינואר. ואחרי הניתוח, בדרך כלל הם לוקחים את החולים שעתיים לחדר התאוששות, אבל לי זה לא כך היה. הייתי בחדר התאוששות במשך 12 שעות, אבל במהלך ה-12 שעות האלה, כל פעם שאני פותחת את העיניים, בדרך ההשפעה כמובן של ההרדמה, אני רואה את שתי הרופאים ממולי, אחרי שעה וחצי, זה אחרי הניתוח שעתיים. אז אני מסתכלת עליהם, אני אומרת להם, הכל בסדר? אמרו לי, כן, אמרתי להם, אוקיי. וככה אני נרדמת שוב חזרה בגלל ההרדמה, ועובר בערך איזה שעתיים, שלוש, ושוב אני פותחת את העיניים, אני רואה את שתי הרופאים ממולי, אני אומרת להם, הכל בסדר? אז אמרו לי, כן, איך את מרגישה? אמרתי להם, איך אני יכולה להרגיש? אני נרדמת, כמה, אני לא מרגישה שום כאב, שום דבר, רק מאוד עייפה ותשושה. כך עובר כל הזמן, עוד שעתיים, שעות שאני פותחת את העיניים, עד שכבר זה עובר 12 שעות. בסוף אני אומרת לרופא, למה אתם פה? למה אתם לא הולכים? למה אתם כל הזמן עובדים לידי? משהו לא בסדר? אתם אומרים לי, לא, את נראית בסדר, וזה, אנחנו רוצים סתם להשגיח עלייך. טוב, אחרי 12 שעות, מורידים אותי למחלקה רגילה, ושם אני כמובן נחה הכל, מתחילים להביא לי למחרת אוכל של תינוקות, גרבר, ושתייה נוזלית, כי אני לא יכולה לאכול שום דבר בגלל שעשו לי קיבה חדשה. ואז אני מתחילה לאכול את הגרבר, כפית אחרי כפית, והייתי מקיאה את זה כי זה לא יכל להיכנס לקיבה. ולשתות ממש מעט הייתי שותה. יומיים אחרי זה מתחיל להיות לי קוצר נשימה מאוד חזק. לא יכלתי לנשום, אני צועקת להם, אני לא יכולה לנשום. נותנים לי שם את המכשיר נשימה שיעזור לי אנלציה, לנשום. אחר כך מתחיל לעלות לי החום. הגעתי לחום של 41.5, זה היה. ממש חום אדיר, זה... אבל הם לא ידעו ממאיפה, ממה החום הזה בא, לא הבינו, לא שום דבר. הגעתי כבר למצב שהמכשיר מחיה אותי בנשימה ואני לא יכולה בכלל לנשום. גם רופא אחד המנתחים אמר, בואו נעשה לצילום, נראה מה קורה עם הבטן שלה. לקחו אותי לחדר צילומים, ואז נתנו לי לשתות מן איזה שתייה כזאת לבנה, בשביל לראות איך עובר לי דרך הקיבה. ואז שהם נותנים לי דרך הקיבה לשתות, אז במסך הוידאו אני זוכרת שראיתי את זה מול העיניים שלי, אני פתאום רואה שאני שותה, ואז כל השתייה שעוברת לי דרך המעין, הכל יוצא מחוץ לבטן, חורים. זאת אומרת שכל מה ששתיתי ואכלתי כל היומיים, השלושה ימים האלה, את הגרבר ואת השתייה, פשוט זה לא נכנס לקיבה, זה נכנס חיצוני לעבר כל הבטן. ואז הם לקחו אותי החוצה ואמרו לי מהחדר הצילומים, אמרו לי, תשמעי, יש לך חורים בקיבה, שזה נקרא ליק, ואת צריכה לחזור לעשות עוד ניתוח אחד, אנחנו ננסה לזכור לך את זה. טוב, אמרתי, אם זה מסוכן, אמרו לי, לא, זה רק לזכור לך את החורים האלה. קשרו לבעלי, אמרו לו, אתה צריך לבוא בשביל לחתום שאנחנו הולכים אותה לניתוח. טוב, הולכים אותי ניתוח מספר 2. ניתוח מספר 2 כמובן מנסים לסגור לי את החורים, אבל לצערי הרב עשו טעות יותר חמורה מזאתי. סגרו לי כמה חורים, עדיין נשאר חורים, אבל שכחו לצערי הרב את העורק הראשי פתוח, שהם עדיין לא ידעו מה קורה.
מכבר ניתוח מספר 2 מחזירים אותי חזרה למחלקה לטיפול נמרץ. שמה מתחילים לתת לי מנות דם. מחזירים אותי לחדר טיפול נמרץ, מתחילים לתת לי מנות דם. הביאו לי כ-130 מנות דם. כל מנה דם שנכנסת לי לגוף יוצאת לי חזרה מהצינור לקופסה. והם לא מבינים מה קורה, מה הולך שם. עדיין לא קלטו שיש איזה טעות שהם עשו. המצב שלי מחביר ביותר. למחרת אחרי הניתוח הזה, שוב קוראים לבעלי, אומרים לו, תשמע, המצב שלה מאוד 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 חמור, אתה צריך לבוא ולחתום, אנחנו צריכים לנתח אותה שוב. טוב, בעלי מגיע בניתוח מספר 3. מנתחים אותי, כמובן שהיה לי דלקת בכל הגוף, בגלל האוכל שיצא מהמעיים. בניתוח מספר 3 מכניסים אותי שוב לחדר ניתוח, ואז כמובן עדיין לא גילו שהעורק הראשי פתוח שם, מנסים לסגור עדיין את החורים, מנקים את כל מה שהם יכלו מהדלקת שהייתה שם, וחזרה שוב לחדר טיפול נמרץ. כל זה שאני בקומה, בצמח. בניתוח מספר 3, אחרי שאני שם אותי בטיפול נמרץ, המצב יותר מחמיר, אני כבר לא יכולה לנשום, זה כבר התנפחתי כמו בלון. כמה שהייתי שמנה לפני שעברתי את הניתוח, התנפחתי פי 3 מהנוזלים, מכל מה שהיו נותנים לי שם החומרים. טוב, למחרת עוד פעם קוראים לבעלי ב-2 בלילה. כמובן שבעלי, שהשם ישמור אותו כזה צדיק, כזה אמונה יש לו, הלוואי ולכל עם ישראל כזאת אמונה, מה שהייתה לו. היה מתפלל, והיה מדליק נרות, ומברך, והכל, ועדיין לא מספר לאף אחד, לא לרב, ולא לאף אחד על המצב שלי, והוא תמיד שמח, הולך, צוחק, ואני בטיפול נמרץ בבית חולים. לא אוהב לספר. טוב, הגיע הזמן, קוראים לו שוב מניתוח מספר 3, תשמע, מצב קריטי ביותר, אם אתה לא בא תוך 5 דקות, היא נגמרת בחדר. בעלי כבר ראה שהמצב יותר מדי רציני, התקשר לרב, כל הקהילה מגיעה לבית חולים. שם הרופאים אומרים, תשמעו, אנחנו מעדיפים לקחת אותה לחדר ניתוח, כי אנחנו לא רוצים שהיא תמות לכם פה מול העיניים, וננסה לנתח אותה. אם היא תמות שם, איך שאומרים, השם אכן תמות, כבר לא, הם לא יודעים מה להגיד את זה. כמובן שאחר כך הרב בדרך לחדר ניתוח מספר 4, הרב הוסיף לי את השם חיה. טוב, אני מגיעה לחדר ניתוח מספר 4, ניתוח מספר 4, ואז קורה הדבר. במהלך הניתוח, אני מרגישה צמרמורות וזרם דרך הרגליים שזה עובר לי לכל הגוף כלפי מעלה וזה יוצא לי דרך הנחיריים של האף. זאת הייתה הנשמה שיצאה מהגוף שלי. נורת עצמי מוטלת על חדר ניתוח, על המיטה, כולי משוטטת דם והרופאים מסביבי. ואני צועקת להם, אני פה, ואני רואה אותם מקים בי בחשמל שהלכתי שם כבר. ובינתיים יצאו ואמרו לבעלי שנפטרתי ולרב. אחרי שראיתי את עצמי מרחפת מעליי, שהנשמה מרחפת על עצמי, אני מרגישה מין זרם כזה שמושך אותי. זרם, ובקצה המנהרה הזאת אני רואה אור, אור כל כך חם, כל כך נעים. אני נמשכת בלי שאני, אני לא יכולה לעצור את זה, זה כמו כוח משיכה כזה, מגנטי שלוקח אותי. יצאתי דרך האור הזה, ואני זוכרת שאני עוברת דרך שתי שערים, לא נכנסתי, אני רק זוכרת שעברתי. צד ימין, כמה שאני אגיד לכם, זה שום דבר לעומת מה שזה היה. ראיתי שם הדברים, הריחות, הגודל של הפירות, הירק, הצבע, זה ממש פסיק קטן לעומת מה שאני אגיד לכם. זה, אין את זה בעולם הזה בכלל, בכלל. כל היופי שיש בעולם הזה זה פסיק קטן לעומת מה שיש שם. מצד שמאלי ראיתי גם כן שער, אבל לא ראיתי שום דבר, רק חושך וריחות ממש לא נעימים. כמובן שעדיין אני מרגישה אותי מרחפת, ואז אני נכנסת לתוך עולם גדול. בתוך העולם גדול הזה אני מנסה להסתכל על עצמי קודם כל, לראות איפה אני. אבל שום דבר אין. אין לי גוף, אין לי דמות, אין לי שום דבר, רק אני מרגישה שזה הכל שלי. עומדים שם, יושבים שם דיינים, כמו בית משפט. ואז מתחילים להראות לי את כל הבעיות, כל מה שעשיתי, הדברים הלא טובים. מתחילים להראות לי מגיל 12.
והשם מרחם איך לקחתי והרמתי בבוטיק, גנבתי בגדים, וכל פרט ופרט מראים לי איך הכנסתי לעגלה שאחי היה קטן. מראים לי איך ציפורניים שגזרתי והייתי זרוקת על הרצפה, עד היום איפה כל נמצא ציפורן, ובאי והייתי זוכרת והייתי הולכת, אתם מראים מה את זה. מראים לי על גזל שהשם מרחם מה שעשיתי, שהשם מרחם על כרטיסים של ויזות מה שעשיתי באמריקה. מתחילים להראות לי על מחשבות, כמו למשל, אני אביא לכם דוגמה שיראו לי אותה שמה. בדרך כלל בכל בית יש תמיד אי נעימות בין בעל ואישה. אבל אף פעם לא הייתי עונה לבעלי, אף פעם לא הייתי צועקת, אף פעם לא ניבלתי את הפה אליו, שום דבר. אבל דבר אחד כן הייתי עושה. אם הוא היה אומר לי משהו, נגיד לכי לאבא שלך או משהו כזה, לא הייתי עונה לו, אבל בתוך הלב שלי הייתי אומרת לו, לך לאמא שלך או המשפחה שלך, בתוך הלב, גם את זה יחשיבו לי כעבירה. על טלפונים שעשיתי, שהלכתי לחברות והתקשרתי ודיברתי שעות ולא שאלתי, או בעבודה שהייתי עובדת, גם על זה הראו לי כגזל. החילול השם שעשיתי זה חילול השם גדול, ואני אסביר לכם למה, למה התביישתי שם מאוד. מאשר בן אדם שהוא בלי תורה ומצוות, כמובן שהוא מתבייש, אבל בזמן הזה שקרה לי, כבר חזרתי בתשובה, וצערי הרב זה לא היה תשובה אמיתית. הייתי עם כיסוי ראש והייתי עם חצאית, אבל היצר הרע גבר עליי. כשהאמריקאים שולחים לכם את הוויזות בדואר, קחי 10,000 דולר קרדיט, קחי 5,000 דולר, קחי זה, והייתי הולכת וקונה ועושה ועושה. כמובן שלא שילמתי אז את התשלומים. ברוך השם חסיתי את החובות האלה. אז זה היה חילול השם גמור, לראות אישה עם כיסוי ראש ועושה את הדברים האלה, היצר הרע גובר עליי. והם מתחילים לגמור להראות לי את כל הדברים הרעים, הם מתחילים רוצים להראות לי את הכל בכף המאזניים, להראות לי את הדברים הטובים. התחלתי לבכות להם, אמרתי להם אני מבקשת אל תראו לי, כי לדעת שהחטאים שלי הם כל כך גדולים ואין לי סיכוי שהדברים הטובים יהיו מעל הדברים הלא טובים. תחזירו אותי חזרה, אני מבקשת, תחזירו אותי, יש לי 3 ילדים, יש לי בעל, אני צעירה, אני רק בת 27. הם עדיין בשלהם רוצים להמשיך את המשפט. והכל מראים לי כמו וידאו שיש היום, כמו מסכים שיש היום, להבדיל, כן? מראים לי כל פרט ופרט שחשבתי. ועדיין אני ממשיכה לבכות להם, אני אומרת להם, בבקשה, תחזירי אותי, בבקשה. עד שלא אמרתי את המילה הזאת, אני מבטיחה לכם שאני אחזור בתשובה שלמה ואמיתית, ואני מבטיחה שאני אספר את הסיפור הזה ברמי, לעשות רק קידוש השם. ואז אחד מהדיינים קם, ואני זוכרת אותו, את הפנים שלו עד עכשיו, זה היה הבן איש חי. זה שנתן לי את הרשות לחזור חזרה לעולם הזה. ואז, כמו שהוא אמר, יש לך רשות לחזור חזרה. ירדתי למטה, ואז אני רואה את עצמי שוב מרחפת מעל הגופה. כשאני רואה את הרופאים כבר בצד מתייאשים ממני ומתחילים להוריד את החלוקים, ואני רואה את הגופה שלי מוטלת דם. ואני רואה את האחיות מתחילות להוציא לי את כל המכשירים. רק מכשיר אחד עדיין היה שם, שזה הלב. כמובן מי שיודע שבן אדם נפטר זה כמו קו ישר, ככה המכשיר היה עובד. פתאום הנשמה נכנסה חזרה דרך האף, ואז המכשיר התחיל לתפסף, והאחיות התחילו לקרוא לרופאים, היא חזרה לחיים. הרופאים כמובן אז באו והתחילו לגשת לעבוד עליי. כמובן שאז לא ראיתי כי כבר נכנסתי לגוף שלי. מספר לי בעלי שאיך שחזרתי לחיים, רופא אחד יצא ואומר לבעלי, זה נס, זה נס, התפילות שלכם עזרו, אנחנו לא יודעים איך לספר לכם, היא חזרה לחיים, היא לא מתה, היא חזרה, אנחנו עכשיו ממשיכים את הניתוח. ואז באמת הם המשיכו את הניתוח, וכמובן במהלך הניתוח התחלתי להרגיש הרבה יותר טוב, כבר אין חום, והנשימה הייתה הרבה יותר טובה. אבל דבר אחד הם לא עשו בניתוח הרביעי, הם לא סגרו לי את הבטן, הם שחררו אותי מהניתוח, שמו אותי חזרה לטיפול נמרץ אחרי הניתוח. עדיין הייתי בתרדמה. כשהתעוררתי אחרי כמה ימים, אז אני אומרת לבעלי, כמובן שהיה לי עדיין את המכשיר של הנשימה בפה,
אני עושה לבעלי סימן עם היד, תביא לי דף ועט. בעלי הבין, הולך, הביא לי דף ועט, ותחלתי לכתוב, אתם יודעים, בכתב חרטומים, תוך כדי הרתמה, את מה שקרה לי. ואז אני מתעוררת, הרופאים באים אליי. כל שנייה, איך קוראים לך? מה השם שלך? עד כמה את? מאיפה את? יש לך ילדים? וכל שנייה אני חוזרת להם על אותו תקליט. וכל הבית חולים, במשך כמה ימים, באים אליי כל הרופאים, כי פשוט אתם לא מבינים איך אחרי 45 דקות של מוות, איך בן אדם חוזר להיות נורמלי. כמובן שיש ניסים, אבל הם, במדע שלהם הם אומרים שכמה שניות שאין חמצן למוח, אז יש איזה עניין של, אם בן אדם חוזר, יש איזה עניין של מום. כמובן אני בשלי אומרת להם את השם שלי ואת הכל. אחרי כמה ימים מתגלה לי שהבטן שלי פתוחה, שאני רואה את הכאבה בחוץ, הכל בחוץ, בטן לגמרי פתוחה. יש לי צילומים עד היום הזה של זה. ממשיכים לתת לי את הטיפול בבית חולים, אני עדיין בטיפול נמרץ, אחרי חודש וחצי. שחררים אותי הביתה, עם בטן פתוחה, עם אחות צמודה, עוזרת הביאו לי קהילה בשביל לטפל בילדים. וכך אני כל יום ויום באה עוזרת צמודה, אחות, ומוצאה את כל התחבושות מה שיש לי שם. זה כמו בור ללא תחתית, וכולי, איך אומרים, נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, כולי צינורות, כולי, זה זוועה, כמה שאני אגיד לכם, זה, לראות דבר כזה, לא תכף בן אדם חי, יוצא מדבר כזה. לא האמנתי שאני יוצא מדבר. אני חצי שנה ככה, עם בטן פתוחה, מביאים לי מורפיום. גופי זה מתחיל, איך אומרים, לרצות רק את המורפיום הזה. כבר הכאבים של הבטן הפתוחה כבר לא משמעותיים אחרי שכבר התרגלתי לעניין של המורפיום. חצי שנה רק מורפיום, והכמות גודלת וגודלת וגודלת וגודלת. יום אחד הרופא אומר לי, זהו, אני לא מביא לך יותר את המרשם למורפיום, תתחילי להיגמל מזה. ועד איך שאומרים, עברתי 7 מדורי גיהנום. היום אני יודעת מה זה בן אדם שנוגע בסמים, כמה קשה לצאת מזה. הייתי ישנה, איך אומרים, לא, ביום, בלילה, כמו פנטר, לא יכולה לישון, רעידות, הקאות. נועד בא לי יושן, אני רוצה להרוג אותו, למה הוא יושן ואני לא יכולה לישון? תחילות, כבר התחלתי להתייאש, אני אומרת לבעלי כבר, לך תקנה לי מנת סם מאנשים. הוא אומר לי, לא, תרגי, זה יעבור לך, זה 2-3. ואז באמת, איך אומרים, 2-3. אני לאט לאט נגמלת מהעניין הזה. אחרי חצי שנה, הם קוראים לי לבית חולים, הם אומרים לי לבוא ולסגור את הניתוח של הבטן, כי הבטן לא נסגרה. הם חשבו שזה ייסגר מאליו, אבל הבטן לא נסגרה. ואז עברתי שוב ניתוח, אחרי חצי שנה סגרתי את הבטן. וזהו, כיום אני צריכה לעבור עוד ניתוח, עדיין לא גמרתי עם כל זה, יש לי שבר גדול בבטן, שהמעין שוב יצא החוצה, שמרחם. תדעו לכם, מה שאני אומרת לכם, זה כל כך קשה להגיד את זה לבן אדם שאיך גנב לא מודה, גנב לא אומר, אבל זה התיקון שלי, אחד התיקונים שלי. שאני אומרת את זה ושהשם מרחם עליי, אני בכלל לא גאה בזה מה שעשיתי, זה ממש... אני לא צריך להגיד לכם את זה. רק תבינו מהמסקנה, אם שאני באה ואני אומרת את זה בפומבי ומספר את הסיפור, בניו יורק כבר מכירים את הסיפור הזה, כי הלכתי לה ממש הרבה בתי כנסת שם, ואמרתי. תתיר צרוע
עמך סדרנו תארנו תארנו רבה ענה בכוח גדולת ימינך תתרצל אומה קבל רינת עמך סגבנו תארנו רבה לגיבור ראשי Baba Shalom Rachem Tarem Rachamei Tzidkavcha Rami Kondem Chassim Kadosh Chassim Kadosh Berov Tumcha Sunday.